דני אבדיה ואושטון וויזארדס מפסידים עוד משחק, הפעם למיאמי היט, במשחק שבו דני ב-38 דקות בהיעדרו של קייל קוזמה, קולע 15 נקודות, מוריד 9 ריבאונדים, מוסר 6 אסיסטים, ב-5-12 מהשדה. מי שנכנס לחמישייה במקומו של קוזמה זה פטריק בולדווין ג'וניור, שב-18 דקות קלע 0-8, לא קלע בעצם נקודות, בדקות שלו על המגרש, קורי קיספר ציים 13 אחרי 23 המשחק הקודם, וג'ורדן פול ציים 8 מ-20 עם 22 נקודות ו-8 אסיסטים. אבל הוא בעצם זה שצריך לנהל את המשחק, ומול ההגנה הלוחצת של מיאמי שעוברת לאזורית הרבה פעמים ולוחצת על כל המגרש ומשנה כל פעם את ההגנות, לוויזרד זה היה מאוד קשה לייצר איזושהי קביעות בחלק ההתקפי. מי שכן נתן דקות מעולות מהספסל זה אנטוני גיל, 18 נקודות ו-4 ריבאונדים, אבל פשוט כיף לראות את אנטוני גיל, אתם יודעים, קשה לו לאהוב אותו בתור שחקן, בתור בן אדם, בתור פרסונה, שחקן נהדר לחדר הלבשה, וכיף לראות אותו מצליח, ואני כן שמח בהצלחתו, למרות שכמובן הוא לא יקבל יותר דקות, והוא לעד כנראה יישאר ברול הזה שהוא נמצא בו כרגע. ג'רד בטלר גם עלה מהספסל ב-23 דקות כמעט, 5-6 מהשדה, 7 אסיסטים, 14 נקודות, אבל שוב, משחק ממוצע מאוד של הוויזארדס, ואנחנו צריכים להסתכל על דני ועל הנתונים שהוא עושה עד עכשיו העונה, ואני שוב ושוב ושוב חוזר על זה כמעט כל סרטון, דני פשוט הרגיל אותנו לעקביות אחרת העונה. אמנם הוא משחק הרבה יותר דקות, הוא עדיין לא לוקח כמות גדולה של זריקות, אבל הנתונים שלו פנטסטיים, באמת שאם נסתכל על זה באופן רוחבי ולא על המשחק הספציפי הזה, כי אפשר להגיד שהנתונים שלו מהשדה היו קצת פחות טובים, אבל היציבות בריבאונד, היחס אסיסטים עיבודים ביחס לפוזיציה שלו בתור מוביל כדור שני שלישי בקבוצה, שהיא יכולה להשתפר, אבל כרגע בקבוצה מפסידה מאוד קשה לייצר נתונים מאוד מאוד עקביים ומאוד מאוד טובים בכל הפרמטרים, ואיכשהו מצליח לעשות את זה גם בהגנה וגם בהתקפה. בואו נקפוץ לוידאו. החמישה של הוויזרדס המשחק הזה הייתה ג'ורדן פול, קורי קיספר, פטריק בולדווין ג'וניור, דני ומרווין בגלי בעמדת החמש. גם רשון הולמס בהמשך למשחק הקודם עדיין לא כשיר. לקח בתוך המשחק, השחקן של דני קניוביץ' לוקח את השלשה שהולכת החוצה, ובצד השני דני משחק את הפיק אנד רול עם בגלי, חודר ימינה על הדבאיו ולוקח כאן זריקה לא קלה, הכדור הולך החוצה ובגלי מתקן מתחת לסל עם ריבאונד התקפה ושתי נקודות. עוד דקה עוברת ודני שוב מקבל את הכדור בטופ אוף דה קי וחודר כאן שמאלה, הפעם הוא שובר יפה ומצליח לזרוק את יוביץ', אבל מגיש לו את הכדור ברגע שהוא עולה לסל עם יד ימין ולא עם יד שמאל, ויוביץ' מצליח לחסום אותו, שבחלק ההגנתי הוא מפספס כאן ריבאונד הגנה, הכדור הזה נופל לידיים של יוביץ' שמתקן עם שתי נקודות. ואז 4 דקות בתוך הרבע, מהלך פנטסטי שלו, מקבל כאן בחילוף את יוביץ', לוקח את הסטפק ל-3, כמו שהוא יודע, כמו שראינו אותו בנבחרות ישראל, וכמה דיברתי על הזריקות האלה מהכדרור שיהפכו אותו לשחקן אחר לחלוטין. השלשה הזאת צוללת פנימה והופכת להיות הנקודות הראשונות שלו. זה משחק שני כבר שאנחנו רואים אותו שם את הזריקות האלה, אולי יש פה איזה טרנד חדש או הביטחון שלו גם בזריקה מהכדרור רק ממשיך לגדול, וזה תענוג. חצי דקה לאחר מכן במעבר הוא מוצא את קיספרט לשלשה, אבל קיספרט נחסם שם והכדור הולך החוצה, שמוביל להתקפת מעבר של מיאמי ולשלשה שהולכת החוצה והופכת לריבאון הראשון שלו. וחצי דקה לאחר מכן תראו את הקטע הזוי הזה, דני עם סלסוב יפה עם יד שמאל ושני שחקנים עושים עליו כאן עבירה ברורה, השופטים לא שורקים שום דבר, זה ברמה שבאמת זה פשע לא לראות את העבירה הזאת. עכשיו תראו את זה בריפלי, שני שחקנים עם ידיים עליו באופן ברור, גם הם לא חלמו שלא ייתנו להם עבירה על זה. תראו את זה שוב, כאילו לא לראות את זה, זה באמת באמת פשע של השופטים, אין דרך אחרת להסביר את זה. שכן בניגוד לעונות הקודמות, דני סוג של נהיה יותר ויותר אפתי גם לעניין הזה ופחות לקח את זה ללב, אבל זה פשוט היה עבירה ברורה. לא נורא, המשכנו הלאה. הוא ירד לספסל וחוזר 4.57 לסיום הרבע הראשון, וכבר בפוזיישן הראשון חודר כאן ימינה חזק ומסיים את הלאפ, שגם פה היה אפשר אולי לשרוק עבירה. אייסמית מייצר מגע, לא קופץ ורטיקלית, זה צריך להיות end one. המשכנו הלאה. בחלק ההגנתי, רוז'יר לוקח עליו שלשה שצוללת פנימה, ושתי התקפות לאחר מכן, הוא שומר על אייסמית, עושה את הקלוז אאוט, ומצליח ללוות אותו בדרך אל הסל וחוסם אותו מצוין בטבעת, חסימה ראשונה שלו ויחידה שלו במשחק. יופי של מהלך הגנתי. בהמשך הוא מקבל את אייסמית בחילוף, לוקח אותו לכיוון הצבע ומחפש את ג'רד בטלר בפינה, אבל ידיים טובות של דלון רייט מיודענו חוטפות את הכדור הזה, זה איבוד כדור ראשון שלו. וכאן צריך לתת הרבה קרדיט לכוכב של הרבע הראשון, אנטוני גיל, שעלה מהספסל ונתן יופי של דקות בחלק ההתקפי עם 8 נקודות ברבע הזה. כאן הוא גם מייצר חסימה לדני לשלשה שהולכת החוצה, ששוב אנחנו עדיין רואים שהולכים אנדר בחסימות ברגע שהוא מוריד כדור לרצפה, זה לא ישתנה עד שאתם יודעים. ובינתיים אנטוני גיל, תראו את הסיומת הזאת עם האנד וואן, כמו שאמרתי הוביל את הקלעים של הוויזרדס עם 8 נקודות בסוף הרבע הראשון, איך אפשר לא לאהוב אותו, באמת הטימייט המושלם לקבוצה. ובסיום הרבע הראשון, הגנת 1 על 1 פנטסטית של דני על ג'ימי בטלר, כופה עליו זריקה מאוד מאוד קשה שהולכת החוצה, ואנחנו נראה עוד כמה דוגמאות לזה במהלך המשחק. והגנת 1 על 1 הוא באמת אליט ב-NBA. בסיום הרבע הראשון, שוויון 29 בין הקבוצות, שבניגוד למשחקים האחרונים, את תחילת הרבע השני דני פותח על המגרש ולא על הספסל, ובפוזיישן הראשון הוא מקבל כדור מבטלר, מחזיר את זה אליו, בטלר חודר לכיוון הסל ומסיים יפה עם הפלוטר, אשר הופך להיות גם האסיסט הראשון של דני במשחק. שתי התקפות לאחר מכן, דני רואה את בגלי מיס
מיסמץ' ונותן את הכדור על רובינסון, הוא סוחט עבירה והולך לשתי זריקות עונשין, ועוד התקפה עוברת, דני חודר ימינה, מעיף כאן את חקס, ואז מגלה שהוא פשוט לבד ולוקח את הפלוטר בעצמו, טאץ' טוב, מסיים עוד שתי נקודות ומגיע לשבע סך הכל. ומכאן קופצים דקה וחצי קדימה, חטיפה של באטלר אחרי הגנה טובה של ווקצ'ביץ', והוא נותן את הכדור לדני שמנצל את המהירות שלו במגרש הפתוח לסיים שתי נקודות נוספות, בת-הבת, כמובן שלדנקן רובינסון אין סיכוי לעצור אותו כאן, דני מסיים עוד שתי נקודות, ומכאן אנחנו קופצים עוד שתי דקות קדימה לריבאונד השני של דני במשחק, וכמעט מאבד את זה שפול מפתיע אותו פה בנתיב. חצי דקה עוברת, ודני לוקח כאן את טרי רוז'יר ששומר אותו עם הגב לסל לפוזיציה של פוסט-אפ. עכשיו בגלי מפנה לו כאן את המרחב שבאטלר מחכה להגיע לעזרה. בסיטואציה הזאת שימו לב שבגלי רצה וחשב לחזור פנימה השנייה שבאטלר הגיע לעזרה, וכאן יש לדני את האפשרות או לחפש את בגלי או לחפש את פול. זה בדיוק הטיימינג לשחרר את הכדור, ושדני גם קולט שבאטלר מגיע לעזרה. אין פה אופציה לא נכונה. הוא נותן את הכדור לפול, והדבאיו בעצם בשלב הזה צריך להחליט האם הוא יוצא החוצה או נשאר עם בגלי פנימה. במקרה הזה הוא השאיר את ווקסביץ' לשלשה פנויה, והכדור הזה צולל פנימה. זה לא אסיסט של דני, אבל זה מהלך שהוא התחיל. בחלק ההגנתי, הייסמית לוקח עליו שלשה שמתגלגלת על הטבעת והולכת החוצה. בארבע וחצי דקות לסיום המחצית, הוא מקבל כאן את באטלר בבידוד אחד על אחד, וסוחט כאן עבירה. לאחרה גם באטלר יורד לנוח קצת בספסל, ושימו לב לשלשה הזאת של ג'ורדן פול, שזה לא נחשב. תקפה לאחר מכן, דני חודר למרכז, מצופף את ההגנה ומוצא את אנטוני גיל על קשת השלוש. גיל עם היורוסטפ חודר לסל, מחטיא את זה אבל הולך לשתי זריקות עונשין. ולאחר המהלך הפלשי הזה של גיל, דני יורד לספסל אבל חוזר אחרי דקה ועשרים שניות, שתיים וחצי דקות לסיום המחצית. הוא מוריד את הריבאונד השלישי שלו בחלק ההגנתי אחרי החטאת עונשין של הדבאיו. ובחלק ההתקפי, הוויזרדס התקשו מול ההגנה של מיאמי. כאן במקרה הזה דני מוצא את אנטוני גיל שלוקח זריקה קשה על הדבאיו שהולכת החוצה. ודקה לאחר מכן, דני תוקף את האזורית, מקפיץ את הדבאיו עם הפאמפק ומוצא מצוין את אנטוני גיל מתחת לסל לאסיסט השני שלו. אנטוני גיל סיים את המחצית הזאת עם 12 נקודות. יופי של מהלך פליימייקינג של דני במקרה הזה. בסיום המחצית, איך אפשר בלי זריקת סוף שעון של ירדן ברכה ששוב הולכת החוצה. 66-59 לזכות מיאמי במחצית. בתחילת המחצית השנייה, דני סוחט עבירה מהדבאיו שנותן לו כאן פיצוץ לפנים, שימו לב, לא בכוונה לדעתי, וגם דני קצת תרם לזה כשהרים את היד שלו לתוך הפנים של עצמו. לא נורא, בחור חזק, בחור גדול, התאושש מהר, לא קרה כלום. בחלק ההגנתי, דני שוב ממחיש את היכולות ההגנתיות שלו על ג'ימי באטלר, יופי של קונטסט, יופי של הגנה, וגם ריבאונד רביעי, הטאפ הקטן הזה. וחצי דקה לאחר מכן, אחרי החטאה שלשה של רוז'יר, הוא מקבל את הכדור במעבר, מנסה לתקוף כאן את הצבע, אבל מאבד את הכדור, זה איבוד כדור שני שלו במשחק. מוביל בצד השני, שלשה של דנקן רובינסון, והתקפה לאחר מכן, שוב, תקשורת לקויה בין דני לג'ורדן פול, והנה מיאמי כבר בדו ספרתי. בהמשך, דני מזהה את התנועה של מיאמי וחוטף כאן חטיפה ראשונה שלו במשחק, מוביל את הכדור לצד השני, אבל איפה הריווח של בולדווין ג'וניור ושל בגלי? בולדווין לא לוקח את הזריקה, הוא מוציא את הכדור לקיספרט שבסוף מאבד אותו. עוד התקפה עוברת ודני מבקש את הכדור על רובינסון, מסתובב עליו וגם כאן קורא את העזרה ההגנתית מצוין. פעם שמגיעה מצידו של הדבאיו שאמורה להגיע מהצד שבו הוא לא רואה, מצופף את ההגנה מצוין ומוצא את פטריק בולדווין ג'וניור לשלשה פנויה שהולכת החוצה, הוא היה על 0.8 מהשלוש כמו שאמרנו לפני כן, אבל לדעתי הוויזרדס חייבים לסרטט לו 3-4 מהלכים כאלה כל משחק שיש לו את המיסמץ'. פשוט מניב שלשות פנויות בקצ'ן שוט. חלק ההגנתי עושה כאן עבירה על הדבאיו בניסיון להגיע לדנקן רובינסון, עבירה ראשונה שלו במשחק, עבירה היחידה שלו גם במשחק, ומוצא ג'ורדן פול בתנועה. ג'ורדן פול מסיים יפה בטבעת עם יד שמאל, מה שהופך להיות האסיסט השלישי של דני במשחק. אבל ג'ורדן פול, כמו ירדן ברכה, לא חוזר להגנה ומקבלים שלושה מהצד השני. כפה נוספת לאחר מכן, דני מקבל את הכדור לקצ'ן שוט לשלוש, הכדור הולך אין אנאוט ויוצא החוצה בסופו של דבר. שעוד כמה שניות עוברות ודני מוריד את הריבאונד החמישי שלו בחלק ההגנתי, מוביל את הכדור לצד השני ותוקף את הצבע בשביל לנסות למצוא שחקן פנוי לשלוש. המסירה שלו לא הולכת טוב, ג'ורדן פול החליט אחרת ולקח את הזריקה בסוף שהלכה החוצה. מכאן קופצים דקה קדימה ודני מוסר את האסיסט הרביעי שלו לבאטלר, חיתוך טוב של קיספר, באטלר עושה את העבודה בעצמו, אבל עדיין מקבלים על הדבר הזה אסיסט ויורד לספסל. 6-20 לסיום הרבע השלישי, חוזר שתי דקות לאחר מכן. דקה וחצי מהרגע שנכנס, הוא חודר כאן ימינה על תומאס בריין, תראו איזה צפיפות בהגנה של מיאמי שמנסה לסגור את הצבע, מוסר את הכדור לבאטלר, מקבל אותו חזרה ולוקח זריקה מקרוב שהולכת קצר והחוצה. התקפה נוספת לאחר מכן, באטלר חודר ונותן את הכדור לדני שמקבל אותו בתנועה ומנצל את המומנטום בשביל לחדור לכיוון המרכז ולסחוט עבירה. תומאס בריין, מיודענו נוסף שנותן לו כאן מכה לראש ושולח אותו לשתי זריקות עונשין, לקח לדני כמה שניות לקום, אבל גם מזה הוא התאושש, סימן הספסל, הכל טוב. אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ. שתי זריקות עונשין צללו פנימה ודני מגיע ל-11 נקודות, כששימו לב, ההפרש כבר מאוד משמעותי לזכותה של מיאמי בשלב הזה של המשחק. שעוד התקפה עוברת ודני נותן את הכדור לבאטלר על קשת השלוש, באטלר לוקח כאן את הסטפ-בק והכדור שלו הולך אין אנד אאוט, יוצא החוצה. ואז בחלק ההגנתי, תראו איזה יופי של הגנה על תומאס בריין, פשוט נועל אותו, לא נותן לו שום דבר ומכריח אותו לזריקה קשה מאוד שהולכת החוצה. זה שחקן שיכול לשמור 1-5, גם אם לא על הסנטרים הכי טובים, אבל הוא יכול לשמור גם חלק מהסנטרים. עוד התקפה עוברת ואחרי
הגנה טובה של קיספר, דני מוריד את הריבאון השישי שלו, ותוקף מהר את הצד השני, מפעיל מבערים, וסוחט עבירה מדלון רייט, אין, כשהוא נכנס בכזאת תנופה, אין לך איך לעצור אותו חוץ מפאול. הוא הולך לשתי זריקות עונשין נוספות, ושם את שתיהן, מסיים את המשחק הזה עם 4-4 כמו המשחק הקודם, מגיע ל-13 נקודות, ופוזיישן לאחר מכן, שימו לב, יופי של הגנה גם כאן, על חקז, מונע ממנו את הזריקה, מה שבסוף גורם למיאמי לקחת זריקה בסוף שעון, שהולכת החוצה ולא פוגעת בשום דבר. ופוזיישן האחרון של הרבע, הוא מוריד את הריבאון השביעי שלו, מוביל את הכדור הצד השני, שהשאלה שחייבת להישאל זה, האם על מגע כזה ברגל פוסלים שער? פעם השופטים לא הלכו לעבר, אז לא נוכל לדעת אף פעם, אבל מעביר כאן מאחורי הגב, קיספר בפינה מחכה לכדור, אבל הוא לוקח את הזריקה שהולכת החוצה בסיום הרבע השלישי, 95-80 לזכותה של מיאמי. דקה בתוך הרבע הרביעי, דני עם הסוויץ' וקונטסט טוב על השלשה של רוז'יר שהולכת החוצה. פוזיישן לאחר מכן מול ההגנה האזורית של מיאמי, דני מקבל את הכדור, חודר שמאלה על דלון רייט, מייצר את המגע ולוקח את הפלוטר מקרוב, טאץ' רך, הכדור צולל פנימה ומגיע ל-15 נקודות במשחק. עוד התקפה עוברת ודני שוב מנהל את ההתקפה, נותן את הכדור לבוקשביץ' שמחזיר לדני חזרה, וכאן שימו לב שדלון רייט מנסה לחטוף את הכדור, דני ישירות מנצל את זה ותוקף את המרכז ברגע שהוא יוצא מהפוזיציה, מה שגורם לחקז לבוא אליו לעזרה, משאיר את בוקשביץ' לבד ואת קיספרט, במקרה הזה למסור גם ימינה וגם שמאלה הייתה החלטה נכונה, במקרה הזה הוא מוצא את קיספרט לשלשה שצוללת פנימה והופכת להיות האסיסט החמישי שלו. היופי בשחקן בסגנון של דני זה שהוא כל הזמן מחפש לעשות את המהלך הנכון, לחפש את המסירה הנכונה, הלוואי והיה אפשר להגיד את זה על עוד שחקנים בוויזארדס. וכאן קופצים דקה וחצי קדימה, דני כמעט מאבד כאן את הכדור, משתתח על הרצפה, מה שהופך להיות בסוף כדור ביניים בינו לבין הייסמית. הכדור ביניים מגיע לידיים של אנטוני גיל, ולכן זה לא נחשב לו כאיבוד כדור, אבל התקפה לאחר מכן, דני מאבד את הכדור שלו מאחורי הגב, וזה הופך להיות האיבוד כדור השלישי שלו במשחק. ושימו לב שלחצי שנייה מוריד את הראש, כשמיאמי נמצאת ביתרון 2-1 בהתקפה מתפרצת, ורואים שהוא גם מאוד מאוד עייף בשלב הזה, אבל פתאום הוא פותח מבערים, למרות העייפות, למרות הכל, לא מוותר על המהלך, וכמה זה חשוב אצל שחקנים, גם כדורסל, גם כדורגל, זה לא משנה מה, כי הוא יורד כאן עד הסוף להגנה, מיאמי בסוף לא שם את הסל, והספרינט הזה שהוא נתן למרות שלא היה לו כוח, גרם לו להגיע לפני חקז לריבאונד הגנה, מה שהפך להיות בצד השני, 3 שניות לאחר מכן, שלשה של ג'ורדן פול. וזה הדברים הקטנים, אבל גדולים אצל שחקנים, מבחינתי, של קבוצות מנצחות עם מיינדסט מנצח. אהבתי את זה מאוד, גם כשאתה במינוס 18, לא לוותר על שום מהלך, ממש אהבתי. אחר המהלך הזה הוא יורד ל2.5 דקות על הספסל, וחוזר כשהוויזארד במינוס 10, אבל מיאמי יוצאת מטיימאוט עם תרגיל מסורטט שתופס אותו לא מוכן, חסימה גבית עליו שנותנת לג'ימי באטלר 2 נקודות, שדי גומרות את המשחק צריך להגיד, כאן דני מוריד את הריבאונד השביעי והאחרון שלו, מוביל את הכדור הצד השני ונותן לקיספרט, שמסייע עם 2 נקודות, שהופכות להיות אסיס מספר 6. בחלק ההגנתי הוא שומר על אדבאיו, שדוחף אותו לכיוון הסל, ובסוף לוקח עליו את הפיידאווי, שקופץ על הטבעת וצולל פנימה. ואחרי הסל הזה של רוז'יר, שמעלה את ההפרש ל-15, יורה לספסל, דקה 41 לסיום. בתוצאת הסיום, 119-107, הוויזרס מפסידים עוד משחק, וכרגע מחכים בעיקר לדראפט, אנחנו ממש מסיים את העונה עוד שבוע וחצי. חברים, תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ אם אהבתם את התוכן. עם ישראל חי. יאללה ביי.